בלוז ברברי ששרתי בחוץ, אבל לפני כן אני רוצה קצת לתת לכם רקע קצבי על קצב מרוקאי. אז בואו תצטרפו אליי, כי ראיתי שחלקכם קצת התבלבל בחוץ במחיית כף. איפה אתם מרגישים את הקצב? בואו תבחרו את הכף. זה נקרא קצב מרוקאי, קצב מאוד מאוד שכיח, אפשר לקרוא לו אינסרף, במוזיקה הקלאסית האנדלוסית קוראים לו אינסרף. הוא בנוי מ6 ביטים, 6 מיניות במקרה הזה, והדגש הוא בביט החמישי. אני אעשה את זה לאט כדי שתבינו, לאלה מכם שאוהבים to analyze everything. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5. איפה שאתם מוחאים כף, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. כי ה6 מתחלק גם ל2. אתם בעצם מוחאים בה 1, 2, 1, 2. אז פעם הבאה כשתשמעו מוזיקה מרוקאית, הכי בטוח, 80% מהקהל בחוץ, כששרתי, התבלבל, לא יודע מה לעשות. אז בואו ננסה עוד פעם, ועכשיו אני קצת אסבך את זה, בא לכם לשיר איתי גם? בואו תנסו, נורא פשוט. אני שר איליחה, תגידו איליחה, איליחה, חה, חה, יפה, איזה כיף. כשהייתי עושה את ההרצאות האלה בניו יורק, זה היה איליקה. מה זה אומר? אלה 2 קריאות ברבריות, ששמעתי ילדים ממש בני 5-10 משחקים באזור המדבר, בערי האטלס, ורבים ביניהם, ואחד ככה מקנית את השני, והם צעקו אחד לשני, איליחה, איליחה חה. פשוט קריאות ברבריות, פרימיטיביות ביותר, אבל יש להם קצב. למילים המרוקאיות יש קצב מדהים, ותכף כשאני אשיר, תרגישו את זה. איליחה, איליחה, איליחה חה. איליחה חה. יפה. אני שר חה אחד, אתם עונים לי עם 2. איליחה, איליחה חה. איליחה חה, איליחה. איליחה חה. איליחה. יופי, עכשיו בואו נעשה את זה בקצב. לא איליחה, זה לא מוזיקה קלאסית, איליחה, לא, תרגישו את הזרימה, את החושניות, את איליחה, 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 תגידו לזיז את הגוף. תדמיינו. איליחה, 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 אוקיי, אתם טובים? אני רוצה לסדר לכם עוד יותר. איליחה, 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 תכף אני נעשה את זה גם עם השיר, אז תראו איך זה עובד. וזה מדהים. בארצות הברית היו לנו כמה הופעות מול 4,000, 5,000 איש, ותדמיינו, 4,000 איש שרים יחד. פשוט טרנסי, וזה בערך לוקח 5 דקות עד שיוצא כל המיץ, ומשתחררים ומרגישים את זה בגוף ובבטן ובכל איבר אפשרי. קרקב. קרקב
קראקב. קראקב הם הקסטנייטות המרוקאיות. הן מחזיקות את הקצב והן נותנות את התת קצב. כמו שאמרתי, זה 6 מיניות, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, אבל הן יותר עסוקות, הן נותנים את כל התתי קצב. אני אגיד. בעצם מה שאני עושה זה 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. זה נקרא בנדיר, by the way. זה תוף מאוד מאוד חשוב במוזיקה המרוקאית. הוא מאוד מאוד פרימיטיבי, הוא קיים משהו כמו 2000 שנה אולי. מקושט קצת עם בחינה, חתיכת עץ שפשוט מקופלת, אור של כבש בדרך כלל מתוח עליו, וסנר, החוטים. זה אותו רעיון של סנר שמתופף סט תופים ברוק'נ'רול. התוף המרכזי, הסנר, למטה יש פסי מתכת, וזה בא מהרעיון הזה של הבנדיר. זה מאוד מאוד עתיק. במקום חוטים, היו משתמשים בגידים של חיה. והנגינה היא... זאת הנגינה. יש לנו פה את הריק. ריק, או תוף מרים, כלי מאוד מאוד עתיק, מוזכר אפילו בתנ"ך. התוף מרים הוא בעצם הסט תופים של המוזיקה הערבית הקלאסית. גם מרוקאית, גם קלאסית. יש לנו פה בעצם את כל האלמנטים של סט תופים הערבי, שאגב קיים כמה שנים? 70? משהו כזה. 70 שנה, 100 שנה. סט תופים הערבי. התוף מרים, כמו שאמרתי, מוזכר אפילו בתנ"ך, למעלה מ3,000 שנה. במקרה שלנו זה אור של דג, אבו נפחה. יכולים לראות אפילו פה סימנים של קסקסים, אחרי זה אני אעביר ביניכם. אז יש לנו את האור, שזה בעצם כמו בס. יש לנו את צליל הבס. לא במרכז, פחות מהמרכז. יש לנו את רים שט, מה שנקרא, שמקים בצד. יש לנו את הצלחות, כמו שיש בתופים. אוקיי, אז אני אדגים משהו למשל. פחות רעש, פחות ג'ינגלס. כאן יש לנו תוף מסגרת שהוצב על ידי גלן ולז. גלן ולז הוא נחשב לאחד התופפי מסגרת הכי חשובים בעולם היום. גר בארצות הברית, אינדיאני במקור. היה לי את הכבוד והעונג ללמוד איתו ולעבוד איתו גם אישית. את התוף הזה אפשר לראות במוזיקה אירית, באירופה. זה מעניין איך יש השפעות של מוזיקה אירית, בלקנית והשפעות של מוזיקה ערבית. אז כמו מאוד מאוד דומה לבנדיר, אבל ההחזקה של הבנדיר היא שונה בתוף המרוקאי. ההחזקה המרוקאית היא... ופה ההחזקה היא שונה, פה מנגנים...
מסגרת שיותר מתאים לקצב הסמאי, הקצב של השיר הראשון שאמרתי לכם, תשימו לב לקצב, קצב שבנוי מ10 שמיניות, 10 שמיניות, 10 ביטים בתיבה אחת. זה הולך ככה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אי שם במעמקי מדבר סהר רציתי שתצטרפו אליי. תודה על המחיאות כפיים. בואו אני אלמד אתכם פטנט נורא פשוט. קודם כל יש את הצליל בס, זהו צליל הבס, שהוא נקרא דום, דום, זהו אחריי דום, ויש את הטק, טק. אלה שני הצלילים הבסיסיים שיש במוזיקה הערבית, והמקצבים דיברנו עליהם מאוד מאוד עשירים. יש לנו 3 שמיניות, יש 5 שמיניות, יש 7 שמיניות, יש 9 שמיניות, 10 שמיניות, 11 שמיניות. לצבור המקצבים מאוד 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 עשיר. יש לי שיטה מאוד פשוטה, זה הדום וזה הטק. אתם יכולים לשמוע, זה צליל בסי, דום, בס וטק. יפה. במקרה שלנו יש לנו דום, טק, טק. טק, דום, דום, טק. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. יפה מאוד. יש ביניכם שמאיצים קצת את ה6 ו7, אבל זה בהחלט מכובד, כי זה מקצב מאוד מאוד קשה. אז בואו נעבור לברבר בלוז. אגב, אפשר לשמוע את ברבר בלוז בדיסק אוסף, בודה בר, דיסק אוסף בפריז, מישהו מכיר? כן, כן. בודה בר. וחוץ מזה, בעוד איזה 2 חברות תקליטים בארצות הברית. לא יאומן שדווקא התחברו לשיר הזה, שיר במרוקאי. וכשהגעתי לארץ, אחרי 15 שנה, לפני 2, חזרתי ארצה, אל תשאלו למה. החלטתי שאני קצת, כדי שהוא יתקשר עם הקהל הישראלי שמדבר בעברית, החלטתי שאחד הפזמונים שלו אני מתרגם לעברית, ותרגמתי לעברית. אבל במקורו הוא כולו מרוקאי. גם השירים האלה נמצאים על הדיסק שלי פה, אם תרצו בסוף הערב לקחת אותי איתכם, אני אשמח. זה הולך ככה. זוכרים? 1, 2, 3, 4, 5, 6. מחיאות כפיים אם תרצו, ואל תשכחו להצטרף אליי במיליחה.